This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 48, Perek Mem Chet. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויחזק ישראל, וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז, בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר אליי, הנני מפרך, והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. ואתה, שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם, לך יהיו, על שם אחיהם, יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה והגברה שם בדרך אפרת היא בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף ויאמר מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה. ויאמר ככם נא אלי ועברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן לא יוכל לראות. ויגש אותם אליו וישק להם ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאלו מימין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, שיקל את ידיו כי מנשה הבכור. ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, ויתגו לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימען אביו, ויאמר, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, וישים את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. This concludes the reading of Genesis 48, Perek Mem Chet.